bowl, קערה, קערה. The last syllable is stressed. קערה. plate, צלחת, צלחת. The penultimate syllable is stressed. צלחת. wine glass, כוס יין, כוס יין. The first syllable is stressed in the word יין. כוס יין. wooden spoon, כף עץ, כף עץ. כף is a spoon, and עץ is wood. עץ also means a tree. כף עץ. tongs, מלקחיים, מלקחיים. Notice the stress. מלקחיים. spatula, מרית, מרית. The last syllable is stressed. מרית. ladle, מצקת, מצקת. Notice the penultimate stress. מצקת. Also translates to תרווד, תרווד. The last syllable is stressed. תרווד. fork, מזלג, מזלג, מזלג. knife, סכין, סכין, סכין. or a butter knife. סכין חמאה, סכין חמאה, סכין חמאה. spoon, כף, כף, כף. colander, מסננת, מסננת. Listen to the stress. מסננת. baking pan or baking dish, תבנית אפייה, תבנית אפייה, תבנית אפייה. dish towel, מגבת מטבח, מגבת מטבח, מגבת מטבח. glass, כוס, כוס, כוס. mug, ספל, ספל. The first syllable is stressed. ספל. paper towel, מגבת נייר, מגבת נייר, מגבת נייר. serving spoon, כף הגשה, כף הגשה, כף הגשה. bottle opener, פותחן בקבוקים, פותחן בקבוקים.
פותחן, בקבוקים. Aluminum foil or tin foil. רדיד, אלומיניום. רדיד, אלומיניום. רדיד, אלומיניום. or נייר, כסף. נייר, כסף. נייר, כסף. פלסטיק ראפ. ניילון נצמד. ניילון נצמד. ניילון נצמד. טריבט. תחתית. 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 Let's go over the words again. First, try and listen to the word and then say it out loud with me. קערה. קערה. צלחת. צלחת. כוס יין. כוס יין. כף עץ. כף עץ. מלקחיים. מלקחיים. מרית. מרית. מצקת. מצקת. תרווד. תרווד. מזלג. מזלג. סכין. סכין. סכין חמאה. סכין חמאה. כף. כף. מסננת. מסננת. תבנית אפייה. תבנית אפייה. מגבת מטבח. מגבת מטבח. כוס. כוס. ספל. ספל. מגבת נייר. מגבת נייר. כף הגשה. כף הגשה. פותחן בקבוקים. פותחן בקבוקים. רדיד אלומיניום. רדיד אלומיניום. נייר כסף. נייר כסף. ניילון נצמד. ניילון נצמד. תחתית. תחתית. That's all I have for you today. If you enjoyed the video, give it a like. If you have any thoughts or comments, put them below. And as always, thank you and toda for watching.